הדבר המרכזי הוא הגוש. לפי הרבה מאוד סקרים, מעבר בגוש של שלושה ארבעה מנדטים מצד לצד יכולים להכריע את העניין ולכן זה מה שצריך לעשות וצריך להציג אלטרנטיבה. והאלטרנטיבה היחידה לראש ממשלה שיכולה להיות ראש ממשלה גם לדעת בוחרי העבודה ובוחרי יש עתיד של יאיר לפיד זוהי ציפי לבני. אם מה שהיה הוא מה שיהיה, אז ציפי לבני לא תשתנה והיא לא תהיה בממשלה שהיא תהיה ממשלה ימנית חרדית.